ערב טוב לכולם, לכל החברים שהגיעו. אני עושה איזושהי בדיקה, לראות שאתם גם רואים את המצגת וגם שומעים אותי בצורה תקינה. אז כבר אני מקבל הערות פה. יופי. אז לי בדרך כלל חשוב להתחיל בזמן, לכבד את הזמן של אנשים שהגיעו בזמן לוובינר. אנחנו גם מקליטים אותו, אז ככל ואנשים ירצו ותרצו, תרשמו לנו פה בצ'אט, ואנחנו כמובן נעביר לכם גם את הוובינר המוקלט הזה. ואני רואה שפה מצטרפים עוד אנשים, אז מעולה. וזהו, ואנחנו נתחיל. אז קודם כל ערב טוב לכולם, ותודה לכל מי שהצטרף. שמי שחר כרמון, אני מנכ"ל ומייסד חברת פריים משכנתאות. אתם סביר להניח מכירים אותנו, לקוחות שלנו, ואנחנו ממשיכים עם סדרת הוובינרים שאנחנו עושים מדי חודש, חודש וחצי, כדי לעדכן על דברים שקורים בשוק, שבעיקר לחבר את תפיסת העולם שלנו, שמשכנתה זאת הלוואה גדולה, משמעותית, שמלווה אחוז מאוד מאוד גבוה ממשקי הבית בישראל, ובסוף, איך שלא נסובב את זה ואיך שלא נקרא לזה, זה חוב. משכנתה זה חוב, אולי הוא חוב טוב, אולי הוא חוב שעזר לנו לרכוש את הנכס שלנו, או להיכנס לשוק הנדל"ן, והכל טוב, אבל עדיין זה חוב, והוא חוב גדול, שצריך גם לנהל אותו, צריך להסתכל עליו, ולא צריך, כמו שלצערי אולי חלק גדול מהאנשים, מה שנקרא, לא עושים עם זה כלום. לקחו משכנתה ל-20, 25, 30 שנה, ומפה הם מה שנקרא משלמים כל חודש, ומקווים שהריבית תרד, ואז יהיה בסדר, ובינתיים אנחנו חווים פה רק עליות ריבית בשנתיים וחצי, 3 שנים האחרונות, וכתוצאה מעליית הריבית גם ההחזרים החודשיים שלנו במשכנתה עלו, וההחזרים החודשיים שלנו גם בשאר המקורות האלטרנטיביים שמהם לקחנו הלוואות, מי שלקח הלוואות, לא כולם, גם שם חווינו התייקרות ועלייה בהחזרים החודשיים. כשזה מצטרף למשכנתה, זה כבר הופך להיות משהו שהוא עשוי להיות לא נוח, ביחד עם עוד אירועים כאלו או אחרים שקרו פה בשנים האחרונות. לא אלאה אתכם ואחזור על הדברים שכבר נאמרו בוובינרים קודמים, ובסבירות גבוהה רובכם מכירים ויודעים. אבל גם 2024 לא הייתה שנה קלה כמעט לאף אחד, והמצב הפיננסי האישי של רוב משקי הבית נפגע בצורה כזו או אחרת, או שהאתגרים נהיו משמעותיים יותר עם הזמן, ויש מה לעשות בנידון, ולכן אנחנו בעצם מקיימים את הוובינר הזה, כדי לדבר איתכם על כמה דברים שיעירו את עיניכם ויחברו אתכם בעיקר לאלטרנטיבות ולפתרונות שאתם יכולים לעשות גם בכוחות עצמכם, גם בעזרה ובסיוע שלנו, מה שתבחרו, ונצלול פנימה ונתחיל בעצם לרוץ על הדברים. אז יש פה, בואו נראה, אופה. קודם כל אני לא בטוח שבפול סקרין המצגת עוברת בצורה תקינה, אז עוד מעט יגידו לי אם כן או לא, אם המעבר הוא טוב, ואם המעבר הוא טוב אז מצוין, נעבור עם המצגת, ואם לא, אני רוצה ממש רגע לצלול פנימה לתכלס, בסדר? לא להיכנס עכשיו רק שנייה, הופה. אז הנה, עכשיו אני מניח שהמצגת תעבור בצורה תקינה, ואני רוצה, כמו שאמרתי, לקפוץ לתכלס, ולהתחיל להסתכל רגע על דוגמאות שאתם עשויים למצוא את עצמכם, ואני מקווה שזה יעשה את העבודה, מזדהים עם הדוגמאות שאני נותן, ואני אראה לכם אותם עכשיו. אז נראה את הדוגמאות, נדבר על בעצם מה קרה למשכנתה שלנו באמצעות הדוגמאות האלה, ומה הפתרונות שאנחנו
מדברים עליהם, והטיפים שחשוב להסתכל עליהם. עכשיו, כשאנשים לקחו משכנתה, בואו רגע נרוץ עם המצגת כי זה לא העיקר. אני רוצה להראות לכם פה כבר מצב מעניין, אבל בואו שנייה רגע נתרכז באלטרנטיבות, ומה קרה. המשכנתאות שלנו התייקרו, החזרים חודשיים עלו. אוקיי? הסיבות העיקריות, יש הרבה סיבות, אבל נדבר על הסיבות העיקריות. זה אחד, עלייה של ריבית בנק ישראל, כולכם מכירים, אוקיי? הריבית עלתה מ-0.1 ל-4.5, היא עלתה ל-4.75, אחרי זה היה תיקון קטן ל-4.5, אבל היא עלתה מ-0.1 ל-4.5% ריבית, מה שאומר שכל אדם שיש לו משכנתה, ובמשכנתה שלו יש רכיב של מסלול הפריים, חווה התייקרות ועלייה משמעותית בהחזר החודשי כתוצאה מהעלייה הקיצונית הזאת, וגם מאוד מהירה שהייתה בריבית בנק ישראל. עכשיו, מי שחווה את העלייה הזאת, זה לא אומר שהוא לא בנה נכון את המשכנתה ביום שהוא לקח אותה. לקחת את הרכיב פריים במשכנתה, זאת הייתה ההמלצה הטובה ביותר עד לפני 2.5 שנים. היא אגב לא בהכרח לא נכונה גם היום, אבל אין ספק שאי אפשר היה להתעלם מאלטרנטיבה של ריבית שהיא הייתה 1.6, הפריים היה 1.6, ואנחנו מקבלים במשכנתאות הרי מרווח שלילי מהפריים, כלומר פריים מינוס משהו. זאת אומרת שרוב מי שלקח משכנתה במסלול הפריים שילם פחות מ1% על הריבית, וגם במסלול שהוא לא צמוד מדד. אז רק משוגע לא לקח פריים, וזה בהחלט היה נכון, ומי שלקח את הפריים כל השנים האלה גם נהנה מנגיסה אגרסיבית בקרן, ובעובדה שאין אינפלציה, אין מדד שנצמד לנו לקרן, הכל טוב היה בפריים. אבל הייתה עלייה קיצונית והיא גרמה לעלייה בהחזרים החודשיים. אז זה נקודה אחת. הנקודה השנייה שגרמה לעלייה בהחזרים החודשיים, זה בעצם אנשים שיש להם בתוך המשכנתה מסלולים צמודי מדד. מדד המחירים לצרכן, הוא היה בהכרח הקטליזטור שגרם לנגיד בנק ישראל להעלות את הריבית. כי בעצם הרגלי הצריכה שלנו בריבית 0 ובכסף זול קצת השתנו או קצת הרבה השתנו, ופתאום כולם יכולים להלוות כסף מבנקים, מחברות כרטיסי אשראי, אפילו ממקורות אחרים, שוק ההון, דרך קרן ההשתלמות שלנו, ועוד ועוד אלטרנטיבות מימון שהציעו לנו, מימונים לרכב, הכל היה מאוד זול, מאוד נוח, החזרים חודשיים לא דרמטיים, והרגלי הצריכה שלנו פשוט השתוללו והשתנו. וכתוצאה מהשינוי בהרגלי הצריכה שלנו, האינפלציה עלתה, וככל שהאינפלציה הייתה אגרסיבית יותר, הייתה שחיקה ביכולת ובכושר הכסף שלנו. זאת אומרת, הכסף שלנו היה יכול כל פעם שהאינפלציה עלתה לרכוש פחות, הוא נהיה פחות חזק. מכאן בא נגיד בנק ישראל ואמר, אני אעלה את הריבית, אני אייקר את הכסף, אני אקשה על אנשים להלוות את הסכומים שהם לבו, וזה ימתן את המדד, ובעצם מי שהיה צמוד מדד במשכנתה, והיו הרבה אנשים שהם צמודי מדד, בעיקר לקחו מסלולים של ריבית משתנה פעם ב5 שנים, צמודת מדד. זה מסלול שהיה מאוד מאוד נפוץ, ושוב, לא בהכרח כהחלטה לא נכונה של אנשים, אלא היה נכון לאותה נקודת זמן, ובעצם מה שקורה כרגע, קרו שני דברים. אחד, המדד העלה לנו את ההחזר החודשי, וגם עלות הכסף התייקרה לנו לטווח הארוך. הדבר השני זה שהרבה אנשים חוו את סיום 5 שנים הראשונות, שעוד שנייה אני אדבר בדיוק על זה. אז עלייה בריבית בנק ישראל, עלייה במדד, והגעה לנקודת השינוי במשכנתה. לקחנו משכנתה, משתנה כל 5 שנים, כמו שאמרתי לפני שנייה. הגענו לשלב של השינוי. השינוי הזה כרגע הוא לא לטובת אף אחד מאיתנו, והוא מאוד מייקר את המשכנתה. ואלה שלושת הסיבות העיקריות שבעצם חווינו עלייה בהחזרים חודשיים. אנשים לא יודעים, כי הם לא מתעמקים בזה, או לא מצליחים להבין את הנתון הזה, כי הוא לא משוקף להם באמצעות הבנקים, מה המשמעות של העלות לטווח הארוך של המשכנתה.
אני כן מבין איך זה השפיע על ההחזר החודשי שלי, אני לא יודע, וגם לא יודע איפה לחפש את הנתון הזה, האם המשכנתה שלי, לקחתי 1,000,000 שקל, אז זה אמור לעלות לי 1,500,000 בסוף התקופה, והאם עכשיו, כתוצאה מכל השינויים שדיברתי עליהם, אני לא הולך להחזיר 1,500,000, אני הולך להחזיר כ2,000,000 שקלים. זה אירוע דרמטי, זה עוד 500,000 שקל עלייה בעלות המשכנתה לטווח הארוך, וזה נתון שהוא פשוט נעלם, כי לאף אחד אין אינטרס לשתף אותנו במידע הזה, ומאוד קשה להגיע אליו ולהבין אותו. אז זה עוד נתון מאוד בעייתי, שמחזק את האמרה שחוב צריך לנהל, משכנתה צריך לנהל. משכנתה צריך לבדוק פעם בשנה, אוקיי? לא פחות מזה. ותמיד אנשים שואלים, מה, כל שנה נבדוק את המשכנתה וכל שנה נשנה את המשכנתה ונמחזר את המשכנתה? לא כל שנה נמחזר את המשכנתה, אין צורך בזה, אבל אנחנו רוצים להבין איפה הכסף שלנו נעלם, כמה זה עולה לנו באמת, והאם יש לנו פתרונות, מה לעשות, זה לא אומר שתמיד צריך למחזר. לפעמים היו הרבה שנים שבדקנו כל שנה את המשכנתה ללקוחות שלנו, והוצאנו להם חוות דעת שהמשכנתה שלהם כרגע היא טובה או מצוינת, אין כרגע מה לעשות, ואנחנו, מה שנקרא, ממליצים להמתין ולחכות עוד שנה כדי לראות אם יש מה לעשות. אחד לכמה שנים באמת אנשים נוגעים במשכנתה, ומחזרים אותה. אז אני צולל ממש לתוך הדוגמה, ואני רוצה רגע לדבר על הדבר הזה. תראו, אלה לקוחות שלקחו משכנתה בחודש אפריל 2020, לפני 5 שנים וחודש. הם לקחו אז 1,250,000, שעליהם הם שילמו החזר חודשי של 4,774 שקלים. המשכנתה חולקה לשלושה מסלולים, לא במשקלים שווים ולא בתקופות שוות, כי זה היה הצורך, אבל המשכנתה נלקחה כ-400,000 שקל במסלול שנקרא קבועה לא צמודה, ל-25 שנה, בריבית של 3.45. אחלה ריבית, נכון להיום. הם לקחו במסלול הפריים 600,000 שקל ל-30 שנה, הפריים אז היה 1.6, במרווח שלילי, כמו שאמרתי בתחילת הוובינר, של מינוס 0.75, כלומר על המסלול הזה של ה-600,000 שקל, הם שילמו 0.85% בלבד, פחות מאחוז, פחות מהאינפלציה, פשוט מדהים, עקרוני זה, בואו ניקח כמה שיותר מתוך זה. והם לקחו עוד מסלול של ריבית צמודת מדד, כל 5 שנים, משתנה פעם ב5 שנים, צמודה למדד, 250,000 שקל, לתקופה של 30 שנה, מה שקרה ב-2020 שהבנקים גייסו כסף, העוגן, אז שאתם רואים יש פה עוגן ויש פה תוספת ובסוף זה מחבר ביחד את הריבית. העוגן זה בעצם עלות הגיוס של הבנקים פלוס איזשהו מרווח שהם לוקחים לטובתם, איזשהו רווח מסוים שהם לוקחים מעבר לעלות הגיוס, ובעצם מה שקרה פה זה שעלות הגיוס שלהם הייתה שלילית באותו חודש, כי הבנק קונה כסף באותו חודש, מוכר את הכסף באותו חודש, חודש הבא הוא קונה עוד פעם כסף, מוכר עוד פעם כסף, ולכן גם הריביות משתנות מדי חודש, אבל לצורך הדוגמה הזאת הוא גייס את הכסף במינוס 0.05, אבל לקח מרווח לטובתו של 1.8%, והלקוח הזה שילם ריבית של 1.75. והלקוח היה בסדר עם זה, כי זו ריבית עדיין אטרקטיבית ונמוכה, למרות שהיא צמודה למדד. התוכנית אב של המשכנתה הזאת, בעצם למה לא לקחת יותר בפריים? זה כי מה שקרה פה זה שהם תכננו אולי לפרוע חלק מהכסף הזה או את כל הכסף הזה, מה שבסוף לא קרה, עוד מעט נראה. עלות המשכנתה למשך 25 ו-30 שנה, צפויה הייתה להיות כ-540,000 שקל, כולל התייחסות לצפי מדד שיהיה קדימה, וגם צפי לעלייה בפריים. ציפינו שתהיה עלייה מסוימת בפריים באיזשהו שלב, לא בעצימות שהפריים עלה, אבל כן ציפינו שזה יקרה, וזה נלקח בחשבון בתחשיב של כמה הצמדות וכמה ריביות הלקוחות האלה אמורים היו לשלם. מה שקורה כעבור 5 שנים בדיוק, ואתם יכולים לראות פה,
הריבית הקבועה הלא צמודה הייתה 25 שנה, היא נשארה 20 שנה, וכי עברו 5 שנים, הריבית נשארה אותו דבר, כי זה קבועה לא צמודה, אין שינוי. אגב, יש פה שינוי של כמה שקלים, זה טעות, זה עדיין אותו סכום. בפריים אנחנו יכולים לראות שתוך 5 שנים, הלקוחות האלה פירקו פה קרוב ל-100,000 שקל, זה מרשים וזה מדהים, אבל הם התחילו לחוות בעצם לפני שנתיים את העלייה בפריים, עלייה, שנתיים וקצת, ונשארו במרווח של המינוס 0.75, אבל עכשיו הריבית היא בעצם 5.25. אז ההחזר החודשי שלהם על המסלול הזה עלה מ-1,900 שקל ל-3,000 שקל. עזבו שזה גם מייקר את העלות הכוללת שדיברנו על זה מקודם, עוד שנייה נראה את זה ממש בצורה ברורה. והריבית המשתנה הצמודה, כמו שאנחנו רואים, בגלל ההצמדות האגרסיביות, הקרן כמעט לא ירדה, וזאת הלוואה שהיא פחות יעילה, ומה שאנחנו כן רואים שהיה נקודת שינוי, עברו 5 שנים, השתנתה, הבנק אמר, אתם חותמים איתי על מסלול של משתנה פעם ב5 שנים. פעם ב5 שנים הריבית תשתנה, הנוסחה שלכם תשמר, עלות הגיוס שלי, העוגן, אוקיי, פלוס המרווח שקבעתי ב-2020, זאת הנוסחה שתשמר לכל אורך חיי המשכנתא. המרווח שהם לקחו זה 1.8%. אבל בעוגן החדש ובעלות גיוס הנוכחיות שהן יחסית יותר גבוהות ממה שהיו פעם, הריבית מתעדכנת ללקוחות האלה מ-1.75 ל-3.88 צמוד מדד. כלומר, אם המדד הוא בשנה נגיד שהוא 3%, יותר, אבל נגיד שהוא 3%, אז הריבית האפקטיבית היא יותר קרובה ל7% מאשר ל4%, כמו שכתוב פה. ההחזר החודשי קפץ ב-1,500 שקל, מ-4,774 ל-6,325 שקלים, והנתון הנעלם, שאף אחד לא רוצה שנדבר עליו, הוא שיש פה עלייה בעלות המשכנתא לטווח הארוך של מעל 300,000 שקל. כלומר, אותה משפחה לא רק שחטפה 1,500 שקל בהחזר חודשי עלייה, היא גם תשלם הרבה יותר כסף בטווח הארוך, וזה בטח אף אחד לא רוצה לצאת פרייר, וזה התכלס של לצאת פרייר. עכשיו, אחלה, עד לכאן סיפרתי לכם סיפור, מה קורה למשכנתאות, אבל הזמנו אתכם לפה כדי לדבר על זה איך יכול להיות, אוקיי, הריביות עלו, עכשיו אני רוצה לעשות מעשה, הבנתי, התייקר לי ב-300,000 שקל, ואני חטפתי עלייה של 1,500 שקל בהחזר החודשי, אבל מה האלטרנטיבות שלי? האלטרנטיבות שלי זה עדיין ריביות גבוהות, כי זה המצב שיש היום. אז יש מה לעשות, ועכשיו אני רגע רוצה להתגלגל קדימה למה עושים. אז למעשה אנחנו רואים שזה המצב הקיים, כמו שראינו בשקף הקודם, זה המצב הקיים, 848,000 שקל, עלות לטווח ארוך. לקחנו את המשכנתא הזאת בדיוק, אוקיי? המטרה פה הייתה לחסוך כסף מצד אחד, ומצד שני לא לחצות את ההחזר החודשי שמשולם היום. כלומר, ההתמודדות עם ה-6,300 שקל כל חודש, זה לא היה הכאב האמיתי של אותו לקוח. זה הוא אמר, בסדר, זה אני יכול. אגב, אם הוא היה אומר, אני לא יכול, ואני חייב לרדת חזרה למונחי 5,000 שקל, היה ניתן לסייע ולהוביל את המשכנתא הזאת להחזרים של 5,000 שקל. זה לא היה מוזיל את העלות ארוכת הטווח, אבל זה היה עוזר לתזרים של הלקוח, ואם זה היה הכאב שלו, אז בזה היינו מטפלים. פה בא הלקוח ואמר, בסדר, 6,000 שקל זה סביבה שאני חי איתה בשלום, אבל אני לא מוכן לשלם 850,000 שקל על המשכנתא, בסדר? כאילו, אחלה. עלו הריביות, אבל בואו לא נצא פריירים, בואו נראה מה לעשות. ומה שעשינו זה, מחזרנו את המשכנתא. לקחנו את הריבית הקבועה לא צמודה, ואותה השארנו אותו דבר, לא נגענו בה, המסלול הזה נשמר. ולקחנו את הפריים היקר, ואת המשתנה הצמודה על המדד שהיא לא יעילה והיא לא אפקטיבית, והעברנו את הכל לריבית משתנה, לא צמודה, פעם בשנתיים היא תשתנה ללקוח שלנו, אוקיי? ל-25 שנה, כלומר, לא הערכנו גם תקופות, לא נגענו, הוזלנו את ההחזר החודשי, אני קורא לזה קוסמטיקה, זה שטויות, זה 150 שקל, זה לא האירוע פה, והוזלנו את העלות ארוכת הטווח ב-700,000 שקל, סליחה, ב-150,000 שקל, ב-146,000, 147,000 שקל, כפי שאתם יכולים לראות.
אז קודם כל כבר חתכנו את העלות העודפת שהלקוח היה עשוי להגיע אליה כמעט בחצי, אבל פה לא נאמרה המילה האחרונה, ואני רוצה להסב את תשומת לבכם, סליחה, ברח לי השקף פה, להסב את תשומת לבכם בעצם להזדמנות שיש לנו היום בעולם של ריביות גבוהות. מה שקורה זה שדיברנו על זה לפני 2-3 דקות, שיש לנו פה דבר שנקרא עוגן. עוגן זה עלות הגיוס של הבנק, נכון? אוקיי. הבנק בא ואומר, אני מגייס את הכסף ב-X, אני רוצה רווח של Y. אז ראינו במשכנתה הזאת, למשל, שבמרווח שהוא לקח על המשתנה הצמודה, הוא לקח מרווח של 1.8%. עכשיו, הוא אפשר לעצמו לקחת מרווחים של 1.8, אני אשתף אתכם שגם ראינו מרווחים של 3% ושל 3.3%. כלומר, הבנקים, כשהריביות היו מאוד מאוד נמוכות, הרשו לעצמם לקחת מרווחים אגרסיביים מאוד, כי בשורה התחתונה הלקוח לא ראה את זה, הוא ראה מה? הוא ראה את הריבית. הוא אמר, וואי, יש לי ריבית של 1.5, 1.7, 1.8, ריבית טובה. הוא לא הסתכל והוא לא השקיע למידה בנוסחה או במשמעות של הנוסחה שעליה הוא חתם. ואו כן השקיע בזה מאמץ ומחשבה, אבל לא היו לו הרבה אלטרנטיבות, וזה גם מה שהיה מקובל. ובעצם היום כשהריביות כל כך גבוהות, הבנקים, כדי להמשיך את הזרם של נוטלי המשכנתאות ולעמוד ביעדים שלהם להיקפי משכנתאות שהם רוצים למכור בשוק, הבינו שהם לא יכולים להמשיך לקחת את המרווחים הגבוהים האלה, והם חייבים למתן ולהוריד את המרווח שיש להם על עלות הגיוס. ובעצם נולד מצב חדש, שאנחנו יכולים היום לקבל מסלולים עם עוגן, שבעצם בנויים על נוסחה של עלות גיוס פלוס מרווח, עם מרווח מאוד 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 זול ברמה ההיסטורית. וכשאני אומר זול, תסתכלו למשל פה, יש לי פה את העוגן, את עלות הגיוס שאנחנו מבינים, יקרה היום, הכל ברור, הכל ידוע, אבל אנחנו יודעים להביא את זה במרווח מאוד זול של 0.45 ולא 1.8, כלומר כמעט רבע מהמרווח שהיה מקובל. עכשיו מה טוב? שאני נועל את הנוסחה הזאת בעוד, פה לקחתי משתנה כל 24 חודשים, אז בעוד שנתיים שתהיה נקודת שינוי, אני נשאר עם עלות הגיוס פלוס 0.45, זאת הנוסחה שלי מעתה ואילך לאורך כל חיי המשכנתה. למה אנחנו עושים בעצם משתנה כל שנתיים, ולא שוב כל 5, או כל 7, או כל 10, או לא משנה מה? כי אנחנו מעריכים שבשנתיים הקרובות תהיה ירידה בריבית. אנחנו לא יודעים להגיד כמה היא תהיה, אנחנו לא יודעים להגיד מתי בדיוק היא תהיה, אבל אנחנו יודעים שבשנתיים הקרובות, אנחנו יודעים להעריך בסבירות גבוהה, שבשנתיים הקרובות הריביות יהיו במגמת ירידה. יש לזה יותר מדי דיבורים, גם זה בסוף להחזיר את המשק לאיזשהו מצב של תנועה, להזיז את הכלכלה קדימה, בטח אחרי סיטואציות כמו שאנחנו חווים במדינת ישראל בשנתיים 3 האחרונות, צריך פה את הדבר הזה. אני חוזר חזרה על ההזדמנות. העוגן, עלות הגיוס היום יקרה, עוד שנתיים היא תהיה זולה. נגיד שהיא תהיה 2.5% או 2%, ואז אני קיבלתי מרווח של עוד 0.45, כלומר אני יכול להיות כבר בריבית של 2.5 גג 3%, לא צמודה למדד, שמשתנה לי פעם בשנתיים. ואני יכול לנהל את זה. למה זו הזדמנות מדהימה? כי אם בעוד שנתיים העוגן פה ירד משמעותית, אני אנצל את זה ואני אשאר במסלול הזה עוד שנתיים. באותה נקודת זמן אני גם יכולה להסתכל מה קורה בפריים, שנטשתי מלפני שנייה. נטשתי את הפריים, ועכשיו אני יכול להחליט שאני חוזר לפריים. אני לוקח את ה-500,000 שקל האלה שכבר לא יהיו 500 בעוד שנתיים, נגיד שהם יהיו פחות, ומה שנקרא, אנחנו יכולים להעביר את המסלול לפריים. רגע, יש לי פה, אני חושב, איזושהי שאלה, רוצה לראות את זה של ברונו, פשוט זה לא קופץ בצ'אט, למה זה לא בצ'אט? question and answer, זה צריך להיות איפשהו. בואו נראה. אוקיי.
אני אנסה, הנה, אוקיי, no question, אוקיי. ברונו, הרמת היד, אני לא... אנחנו בוובינר, אני נותן מקום לשאלות בסוף הוובינר, קודם כל, ואני נותן שאלות בסוף הוובינר, אז תרשמו אותם, ואת השאלות תרשמו בצ'אט, או בשאלות ותשובות, וכמובן שאני אתייחס לכל השאלות ולכל מה שצריך. אבל ממש אנחנו מתקדמים. אז זה לדוגמה, נתתי פה דוגמה, סליחה, למשכנתא קיימת וזה. אתן לכם דוגמה נוספת מדהימה, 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 ממש מהימים האחרונים. רק שתבינו שגם במשכנתאות שהן לא גבוהות מאוד, ולכאורה שנראות טוב, אפשר לעשות מה שנקרא אופטימיזציה פיננסית. וזה ההתמחות שלנו, וזה מה שאני רוצה להראות לכם. לקוחות שלנו, שיש להם משכנתא קיימת בבנק מזרחי טפחות. זאת המשכנתא שלהם, ככה היא נראית. יש להם 357,000 שקל בריבית משתנה צמודה למדד כל 5 שנים. העוגן שלהם בסדר גמור, והמרווח שלהם 1.35 לא כזה גרוע. ריבית סך הכל של 3.25. יש להם את הפריים מינוס 0.9, שזה מרווח מדהים, מעולה. מרווח מדהים, וזה גם טוב. ויש להם עוד ריבית קבועה לא צמודה לעוד 15 חודשים בלבד, גם בריבית טובה, 3.39. החזר חודשי 9,200, על פניו, אין פה יותר מדי מה לעשות. אני קופץ לשורה התחתונה, ואז נחזור לפתרון. מתשלומים של 375,000 שקלים שצפויים עוד להיות להם מעבר ליתרת המשכנתא, משכנתא של 700 ומשהו, 750,000 שקל פחות או יותר, הורדנו להם את סך העלויות ל-174,000 שקל. אתם מבינים? זה 200,000 שקל הפחתה במשכנתא לא גבוהה, שעל פניו שמסתכלים עליה, יש בה ריביות מדהימות. אבל מה שעשינו פה, צמצמנו, ושימו לב עוד נקודה, לא העלינו להם את ההחזר החודשי. צמצמנו את התקופות משמעותית, שינינו את ההרכב, ירדנו מ-9,200 נגיד ל-9,000 שקל, שזה מבחינתי אין פה שינוי בהחזר החודשי, ויצרנו עולם שבו הם משלמים 200,000 שקל פחות, אוקיי? יש להם 60,000 שקל צמודי מדד, ולא 360,000 שקל צמוד מדד, שזה קיצוני ודרמטי. ה-5.1% שלהם בפריים המצוין, אוקיי? ירד ל-4.57, וגם את הקלץ שדרסנו כדי 60,000 שקל בלבד, לקחנו 200,000 שקל, ושימו לב, את הריבית שהשגנו, 4.25% בריבית קבועה לא צמודה, זה כוח קנייה של חברה משמעותית, שעשתה פה, זה אני אומר כל הכבוד לכלכלנית שלנו שטיפלה פה בלקוחות, באמת תנאים מדהימים. זה ל6 שנים, זה לא לתקופה ארוכה, אבל שימו לב שזו ריבית מדהימה ביחס לריביות שיש היום, רק כדי לתת לכם את המבט האמיתי, 30 לרביעי, מה זה? 4-5 ימים? הנה לכם 200,000 שקל בריבית קבועה לא צמודה, ל-72 חודשים ב-4.25, משתנה לא צמודה כל 2.5, ב-4.57, אתם זוכרים את המרווח שדיברתי עליו מקודם? קבלו, פלוס 0.4 בלבד, והצמודה ב3%, כמו שאמרנו, 775,000 שקלים משכנתא. זה הצעה יוצאת דופן שחסכה פה ללקוחות 200,000 שקל, לא בהרבה זמן, ב10 שנים. יש פה, סך הכל, המסלול הארוך ביותר של המשכנתא הנוכחית הוא 10 שנים. אגב, המסלול הארוך ביותר של המשכנתא הקיימת, שימו לב, היה פה קרוב ל-20 שנה. 19 שנה של 19.3, 19 שנה ו3 חודשים, מסלול אחד, ועוד 14 שנה ו3 חודשים המסלול השני. זאת אומרת, רוב המשכנתא שלהם, שימו לב, רוב המשכנתא היא לבין 14 ל-19 שנה. חוץ מה-60,000 שקל האלה. והיום, רוב המשכנתא היא ל10 שנים. שיש עוד חלק שתוך 6 שנים נפרע, וההחזר שלהם ירד מ-9,000 ל-6,000. אז זה באמת עבודה של אופטימיזציה פיננסית. מה אני רוצה להגיד? אני רוצה להגיד שאין אדם שיש לו משכנתא, גם אם הוא משוכנע שהיא הכי טובה שיש, ואין מה לעשות,
והוא הלך לבנקאי, הבנקאי אמר לו, מה פתאום, אתה אין לך מה למחזר, יש לך ריביות מדהימות שלא אי אפשר להשיג כאלה. וגם אם אמר לו יועץ או חבר, לא ראיתי, הריביות שלך מצוינות, אין לך מה לעשות. האופציות היום שהריביות גבוהות יותר. אז קודם כל תבדקו, ואני מזמין אתכם לפנות אלינו כדי לבדוק, ואנחנו נגיד לכם, מצליחים לעשות פה משהו שעושה שכל, ונציג לכם את הסימולציות על המשכנתה שלכם, ונראה לכם כמה המשכנתה שלכם תעלה לכם לטווח הארוך, שזה המידע שאף אחד לא רוצה שתראו. ואנחנו גם יודעים, אתם רואים פה שיש כל מיני כפתורים שנקראים פירעון או קיצור, אנחנו יכולים גם לדעת שאם תגידו לנו, למשל, בעוד שנה אני יודע להביא 100,000 שקל ולפרוע מאחד המסלולים, נדע לבנות את האסטרטגיה הפיננסית הנכונה, שתאפשר לכם לפרוע את אותם 100,000 שקלים שאתם מתכננים בעוד שנה, ללא עמלת פירעון מוקדם, כי נתתם לנו את המידע הזה מראש, אז אנחנו יכולים לבנות את האסטרטגיה בהתאמה, וגם אז באותה נשימה לקצר תקופה בשאר המסלולים ולעשות עוד חיסכון. משכנתה צריך לנהל, חוב צריך לנהל. ואם אנחנו עושים את זה, אנחנו לא חוסכים, אני אגיד את זה בזהירות, בין עשרות למאות אלפי, ועד מאות אלפי שקלים בעלויות המשכנתה. ואתם רואים את זה פה מול העיניים שלכם. לא סיפורים ולא תיאוריות. מספרים אמיתיים, כולל ציטוט מבנק לאומי במקרה הזה, זה לא משנה, ממש מלפני מספר ימים. בעולם של ריביות גבוהות. אז קודם כל אנחנו כבר מבינים שיש פתרונות ויש אלטרנטיבות. כמובן אנחנו עוסקים גם לא מעט במה שנקרא איחוד הלוואות, כי בתחילת הוובינר דיברתי על מצב שגם המשכנתה מאוד התייקרה מבחינת ההחזרים החודשיים, וגם ההלוואות הנוספות שאולי יש לחלקכם התייקרו מבחינת ההחזרים החודשיים, וסך הכל פתאום, יכול להראות לכם גם דוגמאות, למשל פה, החזרים חודשיים שהיו 7,000 או 8,000 שקל, קפצו לאזור ה-11-12 אלף שקל, אוקיי? במצב קיים היום, שיש פה חלקים עם הלוואה לכל מטרה, כמו שאתם רואים, למשל פריים פלוס 1.5%, 250,000 שקל, שלווים לקחו, זו הלוואה לכל מטרה בתנאים טובים, פריים פלוס 1.5%, אוקיי? אבל היום זה 7.25, סליחה, זה לא 7.25, סליחה, זה 7.5%. וב-7.5% זה כבר לא כל כך נוח. אז ממחזרים את זה ועושים איחוד הלוואות, ובחלק מהמקרים גם מאריכים תקופות, ומחזירים חזרה את ההחזר החודשי לעולם שפוי שאנחנו מסוגלים להתמודד איתו. וזה בעולם של איחוד הלוואות, כלומר אפשר לאחד את כל ההלוואות ולמחזר ולפרוס את המשכנתה, ולטפל למעשה בסיטואציה שלנו. עכשיו, עוד משהו שאני רוצה להגיד, שקצת השתנה בשוק בשנה וחצי האחרונות. מה שקרה בשוק זה מכיוון שהייתה איזושהי רגיעה ב-2023, והיקף המשכנתאות ירד בצורה יחסית משמעותית. ב-2021 וב-2022 לקחו משכנתאות פה בהיקפים של מעל 116 ו-117 מיליארד שקל בהתאמה. ב-2023 השוק לא חצה את ה-70 מיליארד שקל, והבנקים התחילו להבין שיש להם פחות מה למכור, ולמעשה היום קיימת האפשרות יותר ממה שהייתה קיימת בעבר, כי יש יותר פתיחות מצד הבנקים, להגיד את הדבר הבא. יש לי חלקים טובים במשכנתה, אני משמר אותם, אני לא נוגע בהם, אני לא ממחזר אותם. אני פונה לבנק שלי, אני רוצה למחזר את שאר המסלולים שאני פחות אוהב, או שהם יותר יקרים, או שאני מבין שיש לי אלטרנטיבות לאותם מסלולים. ואז בא הבנק שלי, והוא לא נותן לי את ההצעה הכי טובה, זה ברור, כי הוא אומר, שמע, אתה כבר לקוח שלי, יש לך פה גם מסלול אחד טוב, אתה לא תעזוב אותי כל כך מהר. ומה שקרה זה שבעצם הבנקים התחילו לאפשר בצורה יותר מתירנית, רישום של משכנתה בדרגה שנייה. מה זה אומר? זה אומר שאני יכול לשמר את המסלול הטוב שלי והזול שלי בבנק שלקחתי את המשכנתה במקור, וחלקים אחרים, ככל שאני לא מרוצה מההצעה שהבנק שלי נתן, רק אותם להעביר לבנק אחר. ואז הבנק האחר יירשם כמשכנתה בדרגה שנייה, הבנק שלקחתי ממנו במקור את המשכנתה, הוא עדיין יהיה משכנתה בדרגה ראשונה, הוא חייב להסכים להם להירשם בנסח טאבו ביחד איתם,
אלא אם כן יש איזושהי סיבה קיצונית של עומס חוב, או איזשהו לקוח עם עבר פלילי, או דברים מהסוג הזה. והמשכנתא שלנו מנוהלת בשני בנקים, ויש לנו שני הוראות קבע באותו חשבון עובר ושב, זה לא כזה מורכב, זה מאוד פשוט, אבל עשיתי אופטימיזציה לחוב שלי. ועוד שנייה, אני גם רוצה לדבר על התקנה החדשה, שהיא יצאה, ולמה היא מקלה על כולכם לעשות מחזור משכנתא ככל שצריך, ולעשות את זה בקלות. ואני אומר לכם, חודש מהיום, אתם יכולים להיות אחרי מחזור המשכנתא, עם תשלומים פחותים, אם זה בהחזר חודשי או במשכנתא בטווח הארוך, ועוד שנייה אני אגיד את זה, כי אני כן רוצה להתייחס לשאלות. אז אגב, ב-question and answer אתם יכולים לשאול שאלות, וכרגע אני רואה שיש שאלות, אז אני אתחיל לענות. ואז אני הולך איתכם לרפורמה על המחזורים, כי זה חשוב. צריך להזכיר שמפסידים את הירידה בריבית במשך השנתיים. ברק בן ציון. תסביר את עצמך שוב בבקשה, שאני אבין בדיוק למה אתה מתייחס. ואז אני אתן לזה כמובן מענה. ברונו, גם אתה יכול לשאול שאלה בשאלות ותשובות ואני עונה. אגב, מי שמבקש פה את הטלפונים וכולי, אני עניתי, אבל אני אראה את זה גם בואו נעשה כזה דבר. הופ. שיהיה לכם גם את זה. יופי. אז קודם כל מי שרוצה לדעת איך יוצרים קשר וכולי, עוד שנייה אני מתחיל לדבר על הרפורמה. אוקיי, יופי. ממשיכים. קודם כל יש פה עוד שאלות, אז אני רגע גם אתייחס. למה אני לא פותח רמקול? למי אני לא פותח רמקול? לך ברונו? בוובינר אנחנו לא פותחים רמקול ומאפשרים לכולם לדבר, כי אז זה בלתי אפשרי, ולכן אנחנו מתייחסים לשאלות ספציפיות של אנשים, ואם אתה רוצה ספציפית אליך, אז אין שום בעיה, אנחנו מתקשרים אליך ואנחנו מדברים איתך על מה שאתה רוצה לשאול בעצמך. פשוט אי אפשר לתת לכולם פה לדבר עם רמקולים פתוחים, אז סורי. שאלה נוספת, זה כל הבירוקרטיה, שואלים לגבי הבירוקרטיה של זה בדיוק מתחבר למה שאני הולך לדבר עליו עכשיו, לגבי הרפורמה החדשה בעולם של מחזור המשכנתאות. ועוד שאלה ששואלים פה, איך אני מוציא את הדוחות יתרות שלי מהבנק? אז סבבה, אז בואו נתייחס לשני הדברים. קודם כל, הקל, דוח יתרות משכנתא, אני יכול להוציא דרך האתר אתר הבנק שבו אני מנהל את המשכנתא שלי, ועוד דרך הכוכבית של השירות לקוחות של הבנק, הם צריכים לשלוח את זה במקום, אוקיי? אז זה קל וזה פשוט. עוד פעם, מי שרוצה שישלח, יש לנו גם מדריך לאיך מוציאים דוחות יתרות משכנתא בקלות, ואתם תוכלו לקבל את המדריך הזה לוואטסאפ או למייל, ולהוציא בעצמכם, בכוחות עצמכם. אז זה דבר אחד. דבר שני, על כל הבירוקרטיה והתהליך וכולי, אני רוצה להסביר. עד לפני 3 שבועות, כשאתה רוצה למחזר משכנתא, אם אתה עושה מחזור בבנק שבו לקחת את המשכנתא, אז זה אחלה, זה תהליך של 2-3 שבועות, בודקים, רואים, יש שונות. אם אתה רוצה להגדיל את ההחזר החודשי, לקצר תקופות, אז לפעמים גם ידרשו ממך מסמכי אשראי חדשים, אבל אם אתה לא משנה את ההחזר החודשי ואתה רק מקצר תקופות, אז לא מבקשים ממך כלום, וזה יותר פשוט. גם אין שמאות ואין הרבה מאמץ, מה שנקרא, כדי לעשות את זה. יש בעיה, כשאתה עושה מחזור משכנתא בבנק שלך, אז אתה מבין שלא מיצית את האפשרויות שלך, וכנראה שלא הגעת לריביות הנמוכות ביותר, כי הבנק שלך, כמו כל בנק בישראל, עד שלא מראים לו שיש אלטרנטיבה יותר זולה, הוא לא מתעורר. עכשיו, גם לליאור וגם לברונו אני עוד שנייה יענה בהמשך, אני רגע ממשיך את ההסבר על הרפורמה. אז בעצם, האלטרנטיבה השנייה שלנו זה לעבור בנק. אני אגיד שיש לי משכנתא בבנק מסוים, ואני הולך לקבל הצעה אחרת מבנק אחר, והבנק האחר נותן לי הצעה הרבה יותר מעניינת והרבה יותר אטרקטיבית וזולה, ואני רוצה לעבור אליו. ואז נוצר מצב שאני מתחיל תהליך שלם של התנהלות מול הבנק שלי, בעצם הבנק החדש שולח אותי
לבנק, לך תביא מכתב כוונות, לך תביא לי דוח יתרות, לך תביא לי הסכמה לרישום משכנתה בדרגה השנייה. מלא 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 בירוקרטיה, שאני צריך להתעסק איתה, אני צריך אולי לעדכן ולחדש ביטוחי חיים, לא בטוח שזה מתאים לי, כי יכול להיות שהמצבי הבריאותי הוא לא אותו דבר כמו שהוא היה כשלקחתי אז את המשכנתה, ידרשו ממני לעשות שמאות, יש כל כך הרבה משימות שפתאום מטילים עליי בתהליך המחזור החיצוני במעבר בנק, שזה גורם לחלק מאוד מאוד גדול מהאנשים, גם אחרי שהם קיבלו הצעה מאוד אטרקטיבית מהבנק המתחרה, בסוף לא לבצע את המחזור משכנתה. עכשיו אנחנו ראינו את זה המון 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 שנים, עוד פעם במקרים שיש יועץ משכנתה בתמונה זה קורה פחות, כי הוא דוחף את האירוע והוא מעורב, הוא מסייע בתהליכים בירוקרטיים עבור הלקוח, אבל במקרים שאין יועץ משכנתאות אתם רואים פשוט את רוב האנשים מוותרים ולא עושים את זה. בעצם יצאה תקנה חדשה שבאה ואומרת, תפסיקו לטרטר את הלקוחות, ושהבנקים ידברו בינם לבין עצמם, ואת כל המסמכולוגיה הזאת שיעבירו בינם לבין עצמם. אז עדיין כשאני עובר לבנק אחר, שלא מכיר אותי, ולא מכיר את הנכס שלי, הוא לא יודע כמה באמת שווה הדירה, אני יכול לספר לו סיפור, אבל זה לא מספיק חזק. אז אני עדיין צריך לעשות שמאות, ואני עדיין צריך להשלים את המסמכי הכנסה שלי, וזה בסדר, בשביל הצעה מספיק אטרקטיבית בפער אל מול מה שהבנק שלי מציע, זה מאמץ קטן יחסית בשביל להשיג עסקה יותר טובה, ובאמת לבצע את המעבר בנק הזה בקלות, ולכן גם מעבר היום מבנק לבנק, אם באופן מלא, כלומר לקחתי את כל המשכנתה שלי ועברתי איתה לבנק אחר, או השארתי חלק טוב בבנק שלקחתי את המשכנתה במקור והעברתי רק חלקים לבנק אחר, אוקיי, אז המהלך הזה היום, התהליך הזה הוא הרבה יותר פשוט, כי הבנקים חייבים לתקשר בינם לבין עצמם, ולכן אני תוך 30 יום יכול לגמור את האירוע מקצה לקצה ולשבת עם משכנתה חדשה, משופרת, משודרגת, שמתאימה לסיטואציה שאני נמצא בה כרגע. עכשיו, מחזור משכנתה אני גם יכול לעשות מתי שבא לי, כמה שבא לי, אין הגבלה על הדבר הזה. זה, עוד פעם, אני חוזר לאותו משפט שאמרתי בתחילת הערב, לנהל חוב. אני עונה לעוד שאלות. כמה עולה השירות שלנו, איך יוצרים קשר, יש לכם פה במסמך הזה מולכם. השירות שלנו, העלות שלו היא קצת עלות משתנה, זה מאוד תלוי אם אתם לקוחות של חברת פריים, יש לכם הנחה מובנית, אם אנחנו ממחזרים רק בתוך הבנק או יוצאים בנק, אבל אנחנו נשמח שנדבר ותקבלו מאיתנו את ההצעות מחיר הנמוכות. אגב, אנחנו גם לוקחים בחשבון, וגם אמרתי את זה בוובינר הקודם, אני אחזור על זה שוב, הרי נתתי לכם דוגמה מקודם שאנחנו ממחזירים את המשכנתה לריבית משתנה פעם בשנתיים, אז המטרה היא לא לגבות היום שכר טרחה מהלקוח, ולבוא אליו בעוד שנתיים ולהגיד לו, שומע, צריך למחזר את המשכנתה. אבל מלכתחילה בנינו לו משכנתה שנדע, אנחנו יודעים שאנחנו נטפל בה בעוד שנתיים. אז בנינו מסלול מיוחד שבא ואומר, צריך לטפל במשכנתה היום, אבל כנראה אני צריך לטפל בה שוב בעוד שנתיים, ואנחנו בונים פה איזשהו סוג של מסלול, שהוא שירות שממשיך גם בעוד שנתיים, ככל שזה כדאי ללקוח, כדי שזה גם יהיה לו כדאי ברמה הכלכלית לקחת את השירותים שלנו מצד אחד, ומצד שני שאנחנו לא נזניח אותו בנקודה שבעצם החשובה, שגם בנינו את האסטרטגיה לשם. ונרחיב על זה כמה שאתם רוצים מול הצוות שלנו פה, בכיף. עכשיו ברונו, יש לך כמה שאלות, ואני רוצה להתייחס, ועוד מישהו אנונימיס. אוקיי. בדוגמה השנייה שנתת, שיניתם את שני המסלולים למה שיניתם במסלול השלישי, ולא רק את הפריים, ככה הייתם מוזילים את העלות החודשית. אז בואו סתם דוגמה, נסתכל על מה שדיברת. בדוגמה השנייה שנתנו. אוקיי, זאת הדוגמה השנייה שנתנו, ברונו. אתה כותב ככה, בדוגמה השנייה שנתת, שיניתם את שני המסלולים, למה שיניתם את המסלול השלישי? ולא רק את הפריים, ככה הייתם מוזילים את העלות החודשית. למה שינינו את המסלול השלישי? כי המסלול השלישי, אוקיי, שינינו את המשתנה צמודה, קיצרנו שנים. שינינו את הפריים, קיצרנו שנים. ולקחנו את ה-60,000 שקל האלה בקבועה לא צמודה,
שהיו לתקופה קצרה ובהחזר חודשי מאוד מאוד גבוה, ובעצם הפחתנו את ההחזר החודשי, ומכיוון שהפחתנו משמעותית את ההחזר החודשי, הסכום שהוא זניח, הרווחנו קיצור משמעותי במסלולים האלטרנטיביים. אוקיי? אז תשים לב, ירדנו מ-171 ו-231 חודשים ל-72 ו-120 חודשים. ולהלן השורה התחתונה מה שנקרא. אבל שאלת עוד שאלה, לא כולם יכולים לשלם את התשלום החודשי עקב העליות בריביות, אז לא תמיד מה שחשוב זה להקטין את התשלום הכללי, חשוב את התשלום החודשי, והם יעשו להקטין את זה בגדול למרות התשלום. אוקיי, אז כן, אז אתה צודק, יש הרבה, ודיברנו על זה, שיש הרבה מאוד אנשים היום שהכאב הוא התזרים, ולא העלות ארוכת הטווח. ואם זה הכאב, אז מייצרים פתרון לכאב התזרים, ולא לעלות ארוכת הטווח. כי היום זה מה שכואב לי, וזה מה שקשה לי, וזה לא עוזר לי שאתה חוסך לי כסף לעוד 10 או 15 שנה. חשוב לי שהיום ההחזר החודשי שלי ירד מ-X ל-X פחות 30%, וכמו שאמרתי מקודם, גם את זה ניתן לעשות, למרות שיש שם ריביות גבוהות. כמובן שבחלק מהמקרים נצטרך להאריך את תקופת המסלולים, מה שלא יוזיל את העלות ארוכת הטווח. מצד שני, יכול להיות שאני יזוז ממסלולים שהם צמודי מדד, או יזוז ממסלולי הפריים. אם אני זז היום ממסלול הפריים, אני מקטין את ההחזר החודשי, ואני נשאר באותה תקופה. אם אני זז ממסלולים צמודי מדד, אני נשאר פחות או יותר באותו החזר חודשי, ואני גם מונע מעצמי לחוות עוד עליות בשנה, שנתיים, 3 שנים הקרובות. אוקיי? זה גם כן נקודה חשובה. איך מחושב? לא התייחסת לדוגמה הנכונה, לא התכוונתי לאופטימיזציה, אבל לדוגמה לפני. אוקיי, התייחסת לזה. כן. אז אם התייחסת לזה, רגע ברונו, שאלת, שיניתם את שני המסלולים, למה שיניתם את המסלול השלישי? אוקיי, זה המצב היום. שינינו את הקלץ, לא נגענו בו, ונגענו בעוד 2 מסלולים. את הפריים ואת המשתנה צמודה העברנו למשתנה לא צמודה ומשתנה לא צמודה. זה אותו מסלול עם אותם מאפיינים, פשוט התייחסתי ספציפית לשתי שורות האלה. איך מחושב, מישהו שואל, איך מחושב חיסכון בטבלה שהצגת? אם יש פריים נניח לעומת צמוד מדד, שאי אפשר לשער את המדד, נכון, אבל גם אי אפשר לשער את הפריים. זאת אומרת, אנחנו הולכים על מדד ממוצע לפי 3% או 3.5% מדד שנתי, אוקיי? ואומרים, אוקיי, המדד, קודם כל יש יעד ממשלתי. היעד הממשלתי הוא בין 1% ל-3%. הם לא תמיד עומדים בו, לרוב הם לא עומדים בו בשנים האחרונות, אבל אנחנו ניקח את אזור ה-3%, ולפי זה נגדיר בעצם את ההצמדה ואת העלות לטווח ארוך. אוקיי. יש פה עוד מישהו? אוקיי. אז יפה. שאלו עוד שאלה, כמה עולה הבדיקה? אז חשוב לציין שהבדיקה היא לא עולה כסף. לקוחות החברה לא משלמים כסף על בדיקת כדאיות למשכנתא, כי קודם כל בוא נבין שיש כדאיות, נכון שיש בזה אלמנט של זמן והשקעה ובדיקה של כלכלן שבודק רגע מה האלטרנטיבות ומה באמת הפתרונות האפשריים, אבל הוא קודם כל בודק go no go. יש כיוון לחיסכון? אין כיוון לחיסכון. אנחנו גם מתשאלים קודם מה חשוב לך, מה חשוב לכם. קודם כל, מה שהכי חשוב לכם זה להקטין החזר חודשי, אז את זה אנחנו נבדוק. אם חשוב לכם להקטין את העלויות לטווח הארוך וגם להקטין החזר חודשי, אז את זה אנחנו נבדוק, או רק אחד מהדברים. אנחנו נחזור אליכם עם תשובה, מה אפשר ומה אי אפשר לעשות ברמת המסגרת. אפשר לחסוך X, אפשר לקצר שנים, אפשר להוריד החזר חודשי וכו'. ומשם נשאף לקיים איתכם שיחה ופגישה, אפשר גם בזום, אפשר פרונטלית, ונציג לכם את האלטרנטיבות. כמובן, מי שירצה שנלווה אותו, גם את זה אנחנו עושים מן הסתם. אז אלה הדברים להיום. אני מקווה שהוספתי לכם משהו וקצת נקודות למחשבה. בעיקר הנושא של הערנות שלכם לעניין המשכנתא. אני באמת, כל אדם שנמצא פה בוובינר הזה, והרבה אנשים נרשמו לוובינר הזה, אנחנו מאוד מאוד שמחים על ההיענות, כי באמת זה מראה שיש פה
אנשים מודעים לאירוע, לאנשים באמת משנה ובאמת ההחזרים החודשיים שלהם עלו. אני מזמין כל אחד ואחד מכם, גם אם אתם משוכנעים שהמשכנתא שלכם היא מדהימה ואחלה, תקבלו לפחות חוות דעת נוספת שהמשכנתא שלכם מדהימה ואין מה לעשות, שזה תמיד טוב, זה ללא עלות כמו שאמרתי, ואולי כן יש מה לעשות, אז אנחנו נשקף לכם את זה ותחליטו אם אתם רוצים לקדם את זה או לא. אבל באמת, כל אחד ואחד מכם, יש לכם פה את האימייל, אתם יכולים לשלוח בהמשך לוובינר, הנה דוח יתרות המשכנתא, מי שלא יודע איך להוציא דוח יתרות משכנתא או מסתבך עם זה, שישלח אימייל לאינפו ויכתוב אהלן, אני זה וזה, טלפון זה וזה, אני רוצה סיוע בהוצאת דוח יתרות המשכנתא, אנחנו נתקשר, אנחנו נעזור לכם להוציא דוח יתרות המשכנתא, ננתח אותו בסימולטור שראיתם מקודם, ונחזור אליכם עם תשובות ומסקנות. וזהו, ובעיקר חשוב, כמו שאמרתי, להיות על זה. זה חוב גדול, זה החזר חודשי בדרך כלל הכי גבוה שיש לנו בעובר ושב, וחבל להמשיך לשלם אותו בצורה אוטומטית כל חודש, בלי רגע להבין מה יש שם ומה האופציות שלי. אז אנחנו כאן עבורכם, אלה הפרטים, תרגישו בנוח, מי שרוצה גם את ההקלטה מוזמן לקבל, תשלחו לנו גם לאינפו שאתם רוצים לקבל ונשלח. וזהו, אז שמח שהייתם איתנו ושיהיה לכולם אחלה ערב. אם יש עוד שאלות, אני נשאר פה רגע עוד איזה 2-3 דקות כדי לחכות לשאלות שלכם ב-question ונשתדל לענות כמובן. טוב, אז אחלה ערב לכולם ונתראה בוובינר הבא. נשלח לכם ניוזלטר או אימייל בנושא. אז שיהיה ערב טוב.